הצורך להגן על זכויות עובדים היום הוא ברור לכל אחד ואחת פה. וגם בתהליכים שהיציאה מהמשבר הזה, ככל שהם יימשכו, וככל הנראה הם יהיו ארוכים וקשים וכואבים. ולהצליח לעקוב ולזהות אחרי דפוסי העסקה פוגעניים, שמתחילים להיווצר וייווצרו ביתר שאת ביציאה מהמשבר הזה. החלטנו לגייס את עצמנו למשימה שאנחנו רואים בה משימה לאומית ממדרגה ראשונה, להנגיש מזון ומוצרי היגיינה לעשרות אלפי קשישים נזקקים, כדי שהם יוכלו להישאר בבית לפחות למשך 90 יום הקרובים, לא יאלצו לצאת החוצה לקנות מזון או מוצרי היגיינה, ואז להסתכן בתחלואה, חלילה גם בתמותה וגם במעמסה גדולה מדי על מערכת הבריאות. בעיניי זה דבר שנותן לנו כוח במשימה שבעצם מממשת את הערבות ההדדית והסולידריות בחברה הישראלית. הערכים הללו יהיו הבסיס של החוסן החברתי שאנחנו כל כך זקוקים. הבעיה שלנו בכפרים הלא מוכרים שאין חדרי בידוד, כי בקושי אנחנו מוצאים חדרים לישון שם, ובגלל ההריסות המסיביות של המדינה בשנים האחרונות, אז באמת אין. כי אתה צריך הרבה תנאים, אתה צריך שירותים, אתה צריך מטפח, אתה לא צריך להיות במגע עם אף אחד. אין מרפאות בכפרים הלא מוכרים, אין להם מים זורמים, אז הוא לא יכול כל חצי שעה, כל שעה, לשטוף את הידיים ולשטוף את הבנים במים יקרים מאוד גם בשבילו. קום מים עולה ל-80 שקל בשביל שיגיע עד יגיע לבית. והתנאים הפיזיים בכפרים האלה הם לא מאפשרים באמת לבצע את כל ההוראות שמשרד הבריאות נותן ומבקש. הצעה שלנו, אם המדינה רוצה באמת ללחם בנגיף הזה ולעזור לכל האזרחים, צריך גם כן לחבר כל הכפרים במים, שזה לא לוקח הרבה זמן, שתציב חדרים ניידים בתוך הכפרים האלה, וכשיעבור המשבר הזה, תיקח אותם בחזרה. בשבוע הראשון של המשבר, היה מלא שיחות זום, כל הארגונים ניסו לחשוב ביחד מה יהיה, איך מתארגנים, מה עושים. ובתוך כל שיחת זום נוצרו גם חיבורים וקשרים או שהם היו והתנתקו ועכשיו חזרו, או שקשרים חדשים. כמו שהמשבר הזה מביא אותנו להבנה שכולנו בני אדם, ואין הפרדה פה, לא על בסיס גזע, דת או מין, גם לא בגבול, אני מאמינה שזה יחזיר את הכוח לאזרחים. החיבור בין אנשים והקהילה הוא כוח כל כך משמעותי כדי לעשות פה שינוי. חג חירות שמח, הכי עכשיו חשוב להגיד שזה חג חירות. ורמדאן כרים, אנחנו ג'איין על רמדאן כמאן.